בחסדי השם עלינו, רוב ככל פירות העץ וכן הירקות גדלים עם קליפה חיצונית שעוטפת אותם ושומרת על איכותם וטעמה המיוחד. אבל בחלק מהמקרים, הקליפה של הפרי אינה נאכלת. והרוצה לאכול את הפרי צריך להסיר קודם אכילתו את הקליפה מעליו. וכאן נשאלת השאלה, האם ואיך מותר להסיר את אותה קליפה בשבת? אנחנו יודעים שאסור לברור בשבת אוכל מפסולת, אלא אם כן מתקיימים שלושה תנאים. התנאי הראשון, ברירה לצורך מיידי. התנאי השני, ברירה ביד ולא בכלי. והתנאי השלישי, ברירה והוצאה של האוכל מהפסולת, ולא להפך של הפסולת מהאוכל. וכאן, בקילוף הפרי, התנאי האחרון אינו מתקיים, שהרי האדם מסיר את הפסולת מעל האוכל, האדם מסיר את הקליפה מעל הפרי. למעשה רבותינו התירו לקלף פירות בשבת מטעמים שונים ובתנאים שונים. הטעם הראשון כתב הרב מרדכי כרמי מגדולי הפוסקים לפני 200 שנים. לדבריו לא נאסר לברור פסולת מאוכל, אלא כאשר אפשר לברור להפך, ולהוציא את האוכל מתוך הפסולת. אבל אם אי אפשר להוציא את האוכל מתוך הפסולת, ואדרבה, צורת האכילה היא להוציא את הפסולת מעל האוכל, הדבר מותר. לדבריו, קילוף פירות מותר בשבת, כיוון שאי אפשר להוציא את הפרי מהקליפה, וחייבים להסיר את הקליפה מעל הפרי, ובתנאי שיתקיימו שני התנאים הנוספים שהזכרנו, ברירה לצורך מיידי ובידו. טעם שני, יסודו בדברי רבי גאון. כתב רבי גאון שלא נאמר מלאכת בורר, אלא בדברים שמופרדים אחד מהשני ומעורבים זה עם זה. אבל דברים שמחוברים אחד לשני, לא נאמר בהם מלאכת בורר כלל. על פי דבריו כתב בסידור בית מנוחה הרב יהודה שמואל אשכנזי, שלא נאסר קילוף פירות בשבת, אלא כגון קילוף של שום, של בצל, של ביצה, שבהם הקליפה צמודה לפרי, אבל לא מחוברת אליו. אבל קליפת תפוז למשל, שבו הקליפה מחוברת לפרי, אין שום איסור בורר כלל. טעם שלישי ואחרון כתבו ערוך השולחן והרב שלום השש רבה של ירושלים ודורגון. לדבריהם, קליפת הפרי והפרי לא נחשבים כמעורבים זה עם זה כלל. ולכן, בשום קליפה אין איסור מלאכת בורר. כיוון שבין אם הקליפה מחוברת לפרי, ובין אם היא רק צמודה אליו ולא מחוברת, עדיין היא לא מוגדרת כמעורבבת איתו. ואיסור בורר מתחיל רק כאשר יש דברים מעורבבים לפנינו. לסיכום, פתחנו בשאלה האם מותר להסיר קליפה שלא נאכלת מהפרי בשבת. לפי הטעם הראשון שהזכרנו, מותר לקלף בשבת, אבל בצירוף התנאים האחרים. ברירה לצורך מיידי וברירה ביד. וכך פסק המשנה ברורה. הטעם השני שהזכרנו, חילק בין קליפה שצמודה ולא מחוברת, לקליפה שצמודה ומחוברת לפרי. לפי הטעם הזה, כל קליפה שמחוברת לפרי מותר להסירה אפילו לאחר זמן. למשל, תפוז. כך פסק הרב עובדיה יוסף. והטעם האחרון שהזכרנו בשם הרב משאש היה, שכל קליפה מותר להסיר בשבת אפילו לאחר זמן, כיוון שבשום קליפה אין איסור בורר כלל, כיוון שאינה מעורבת עמו.